אז מנחם, איך זה מרגיש שככה לראות את כל עולם הקולנוע? זה מרגש מאוד, בעיקר שאנחנו ביחד. לא זונחים, לא אותי ולא את יורם, וזה מזכיר נשכחות. אנחנו שלטנו בכאן, והם זוכרים את זה, הם יודעים את זה. עכשיו נשיא הפסטיבל אמר שאנחנו חלק בלתי נפרד מכאן, והוא אמר שהוא אהב מאוד מאוד את הסרט שלנו, ופשוט הוא אומר שמגיע לנו להיות פה, בזכות. מה הזיכרון הכי יפה שיש לכם מכאן? ב-86 היה לנו 6 סרטים בתחרות. שומע? כן, אני יודע. זה לא קורה לאף, לא קרה לאף אחד. אין חברת הפקה בעולם שיש לה 6 סרטים בפסטיבל אחד. בתחרות. בתחרות כמובן. היה קנצ'לובסקי, היה דרבש שרדר. זיפרלי, גדולי הבמאים וגדולי הסרטים. תגידו, אתם זוכרים את הסרט הראשון שראיתם בקולנוע? שראינו בקולנוע? כן. הוא היה ילד, אני הייתי ילד. אני הייתי בטבריה, הוא היה במוסקין. נכון? נולדתי בטבריה. נולדת בטבריה. הסרט הראשון? צ'פלין. ראינו צ'פלין. אנחנו ראינו אז במוצקין זה היה 16 מילימטר שהיו מקרינים, אני חושב, ב5 מיל. 5 מיל, משהו כזה. ותגידו, מתי אתם חושבים הקולנוע הישראלי יחזור לשבור קופות? ולא רק... אני מקווה בקרוב מאוד. אנחנו עושים כמה סרטים בקרוב. יש אפשרות. בשנה שאני עושה 2 סרטים, סרטים ברום אני מקווה, כי הגוף הזה ביחד, אולי יורם לא מספיק מעריך את זה, אבל זה כוח גדול מאוד. למה אני לא אומר? לא, אני אומר שעובדים ביחד זה גוף חזק מאוד. ותגידו, היום, אתם יודעים, אנשים צעירים לא מעריכים את המסך הגדול, רואים סרטים באייפון. איך אתם שהקולנוע בדם שלכם? אני פשוט רוצה לשאול אותך איך אתה נהנה לראות סרט באייפון. אני לא רואה סרט באייפון, אני מהטובים. אז זו התשובה, אבל אני חושב שמי שאוהב קולנוע לא יכול לסבול לראות סרט לא באייפון, אפילו בטלוויזיה. הוא אוהב לראות את זה על מסך הגדול, להתרגש באולם עם אנשים. זה כמו, אתה יכול גם לראות משחק כדורגל או כדורסל בטלוויזיה. כן. אבל למה אתה הולך למגרש כדורגל או כדורסל? בשביל לחוות את כל החוויה ש50,000 איש או 20,000 איש זורקים גול או סל או מעודדים את מכבי תל אביב בכדורסל. איך אתם מתמודדים עם זה שהפיינל פור עכשיו ואתם פה? איך אנחנו מתמודדים? כן. אתם במתח? על הפיינל פור? כן. אנחנו במתח על הסרט שלנו כרגע. הפיינל פור, אני מקווה שמכבי יזכו, אני חושב עם הדדיקיישן שלהם והרצון, אני מאמין שהם יזכו. כן. ומנחם, מה אתה מצפה מהערב הזה? מהאירוע הזה? כן. את השנה הבאה. את האיחוד עם יורם לעשות סרט יחד, שלא עשינו הרבה זמן. והגיע הזמן, לא? הגיע הזמן. תמיד הגיע הזמן. מה עם גיבור על ישראלי? בבקשה? גיבור על ישראלי. שיציל אותנו לעשות סופר הירו ישראלי. סופר ישראלי? סופר הירו. הבנתי. כן. אני חושב שאנחנו צריכים לעשות סרטים עם נשמה מיוחדים לנו. תראה שעשינו את מבצע יונתן, שמנחם ביים, שהיה מועמד לאוסקר, הוא הצליח בכל העולם. אני יודע. שעשינו את קזבלן, זה היה הסרט הראשון שנמכר למייג'ור, ל-MGM. שעשינו את אסקימו לימון, הייתה הצלחה אדירה בכל העולם. הסרטים האלה למעשה שמו את מדינת ישראל כתעשיית קולנוע על המפה העולמית. ונגיד יש עכשיו, אתה יודע, מאות סטודנטים לקולנוע, לתסריטאות. אחד מהם בא אליכם, אומר לכם, תנו לי עצה אחת, לפני שאני כותב את התסריט, לסרט הישראלי. מה תגידו לו? מה אני אגיד לו? כן. מה שאני אגיד לו? כן. אני? כן. תמכור כרטיסים. תכתוב בשביל למכור כרטיסים. אם אתה לא מוכר כרטיסים, זה לא שווה שום דבר. מסכים, מנחם? יורם צודק ב100%. קולנוע זה בשביל קהל. רגע, למה אני צודק או מנחם צודק? פליני אמר, נכון. שהוא חי, אני רוצה שהצוללוי יקרא במכונה מרוב הקרנות.
ולא שירקב בקופסה באצטבה. זה פליני. כן. אני מאוד מאמין בקולנוע האיטלקי. אני מאוד אוהב את הקולנוע האיטלקי. כך גם יורם, אני חושב. אנחנו הולכים בעקבות האווירה של הקולנוע האיטלקי, אבל אנחנו עושים סרטים לקהל. אנחנו לא עושים אותם בשביל שישארו על הקלפי. אנחנו עושים אותם כדי שקהל ייכנס לאולם, יצחק, ייהנה, יוריד דמעה. קולנוע זה מקום, אני קורא לזה לחיות פעמיים. למה? אתה חי את החיים שלך, אתה בא לקולנוע, יש לך עוד חיים על הבד ואתה חי אותם. זה מה שאני קורא לזה. אנחנו חיים פעמיים.